אני קצת, בדרך כלל לא כזה גדוש, אבל אני די גדוש, כאילו, די עם גרון. מבחינה רגשית. מבחינה רגשית, כן. ביקרתי כל הבוקר במחלקת השיקום של בית החולים שיבא. חיילים, הייתי שם כמה וכמה שעות טובות עם החבר שלי אשר קוגלר ועם יוסי שיינפלד מנחלים, בוגר מדרשיית נועם, מה שנקרא, למדנו יחד, למרות שפער הגילים, לא? כן, למרות שפער הגילים שלנו גדול, מלאך, האיש הזה, יוסי שיינפלד, בן אדם מלאך, עם החיילים. הייתי שם כמה וכמה שעות טובות, והתחייבתי להגיע לפחות אחת לשבועיים, להיות שם. היו לי כמה שיחות מרתקות. אם אני קולט אותך נכון, לא יודע, לא יודע אם אני יכול... יצאת מעודד משם. כן, אתה יודע, תמיד אתה מכיר את המשפט הזה, שיש רבים שלועגים למשפט הזה, אבל אין מה לעשות, לא הצלחתי למצוא משפט אחר. באת לחזק, יצאת מחוזק. זה משפט שיצחק מרדכי היה אומר אותו בעבר. ועשו ממנו זה. ועשו ממנו חוכא ואטלולא, אבל לא מצא, חשבתי על זה כל הדרך, איזה משפט אני יכול להגיד. וזה המשפט. אז אני אגיד, באתי לחבק ויצאתי מחובק. באתי, התברכתי שם, היו לי שם כמה קטעים מאוד מרגשים. לא התווכחו איתך פוליטית שם, משהו? שום דבר, נהפוך הוא, החיבוק היה 100 במאה. מה אתה אומר? 100 במאה, והיו כמה שיחות מרתקות, עמוקות. הייתי שם שעות, שיחות מרתקות, אני לא יודע אם מותר לי לנקוב בשמם של הפצועים, אבל עברנו חדר-חדר. דמנו, צחקנו. אבל מה הכותרת של מה שהם אומרים, פחות או יותר? מה ההתרשמות הכללית שיצאת משם? ישראל אחרת מעולם הזבלה של הטוויטר. ממה שאנחנו רואים בתקשורת, אה? הם לא קרובים, לא ב-12 ולא ב-13, לתאר את המצב של ישראל, לא של המשפחות. שקר וכזב יש בתיאורים. תראה, תמיד ככה. ולא נכנסים לפוליטיקה, אלא פשוט לרוח. איזה רוח. תמיד ככה, שאתה נמצא מול הערוצים האלה, ואתה נמצא ברשתות, אתה חושב שאוי אוי אוי, איפה אנחנו, באיזה תאום, ואנחנו נמצאים, ואז אתה יוצא לרחוב, פוגש אנשים, אתה רואה שהכל בסדר. ובקטנות, איזה עם ישראל, בקטנות פתאום מגיעות נשים, ככה הכינו בבית חלות עם שניצלים, עוברות בין החדרים. רוסט ביף, שניצל, אז אני אומר להם, איפה עשיתם את זה? בבית, מכינות בבית. אתה רואה את, את החלות, הטריות האלה, ועוברות משפחה, משפחה, ואחרי זה אתה רואה, אתה יודע, אנשים מאיזה עירייה מביאות פירות, חתוכים, אבל כל זה כאנו כאפס לעומת הגיבורים האלה, ההורים. יאללה, איזה הורים גיבורים. איזה הורים גיבורים. אז איך אתה מסביר את זה שאנחנו לא מסוגלים? אחרי זה אתה מבין איך הילדים האלה הם ענקים, זה נפילים. באמת גידלו נפילים. איך אתה מסביר את זה, אז ברדוגו, שאנחנו לא מסוגלים, למרות מה שאתה אומר, אני הולך לשם כדי... אפילו לעשות טקס ממלכתי לאסון. כי יש שם, כי המערכת היא קטנה ועלובה. אתה יודע, הייתה לי שיחה עם אחד הפצועים, אני בטח בתקופה הקרובה אבקש את רשותו, מעמיק כזה ברמה מדהימה, אחד הפצועים המפורסמים של המלחמה, ואתה יושב, הוא שאל אותה, אתה יודע, התחלנו לדבר על חיים ציבוריים, והוא אמר לי, תראה, מה כל הפוליטיקאים האלה, ככה וככה, אמרתי לו, לא פוליטיקאים, אבל אני יכול להגיד לך שאני מכיר את כל הפוליטיקאים, וכן, אתה לא יכול להשוות את העולם, כשאני נכנסתי לחיים הציבוריים, והייתי יושב במזנון הכנסת לצידו של מורי ורבי, כאב היה לי דוד לוי, ולהבין את הניקיון כפיים שלו, אתה יודע, ולדעת שבשולחן ליד יושב מודעי, ואנחנו מתווכחים, ובשולחן ליד משה ניסים, עם שכל משפטי חריף, ואריק שרון עם הבנה צבאית, כל אלה היו בשולחן של הכנסת כשאני התחלתי. אני מסתכל על עלובי המשחק, יאיר לפיד, כן,
בני גנץ, שהספר האחרון שהוא קרא זה הארי פוטר, שעולם המושגים שלו הוא עולם מושגים צר כנמלה, ורבים מחברי הכנסת שאתה יודע, דרך אגב, גם בליכוד, שלא תחשוב, גם בימין, גם בימין, נתתי לך רשימה, אתה יודע, מחלוקות אדירות, ואני בז לעמדתם הפוליטית היום, אבל דן מרידור... זה לא נוסטלגיה, זה אמיתי. לא, זה לא נוסטלגיה, מה פתאום? דן מרידור ואהוד אולמרט ורוני מילו, אני בז להם היום בעמדות הפוליטיות, אבל אתה יודע, היינו יושבים שם, ואני אני, אני שמח שהייתה לי את הזכות, כל פעם אני בודק את עצמי. רגע, אבל אתה היית בשני הצדדים, נכון? גם בממשלת ימין וגם בממשלת שמאל. אף פעם לא הייתי בממשלת שמאל. לא, בממשלת, גם בברק וגם בנתניהו. לא, בברק אני החלטתי לעזוב את החיים הציבוריים. אתה לא הלכת עם דוד לוי? לא, אני לא הלכתי עם דוד לוי. אני יצאתי מהחיים הציבוריים בגלל נאמנותי ואהבתי לדוד לוי. אני לא הסכמתי למהלך הזה, למרות שהייתי קרוב לאהוד ברק. אני לא הסכמתי למהלך של דוד לוי. אני אפילו נאבקתי בתוך הבית, זה היה, אולי הייתה הפעם היחידה שקשלתי בשכנוע של דוד לוי, נשארתי בליכוד, ולכן גם פרשתי מהחיים הציבוריים. לטוב ולרע, בשנת 2000, הפרישה שלי מהיציאה מהחיים הציבוריים, יכולתי להישאר בליכוד ולהתמודד, אבל אז הרגשתי שאני בוגד בערכיו של דוד לוי, ובאמונה הבסיסית, שהלכתי בכברת הדרך, יכול להיות שעשיתי טעות, סילבן שלום, דרך אגב, אמר לי אז, יעקב, תראה, אני הלכתי מודעי בדיוק כמו שאתה הלכת עם דוד לוי, וכשהוא החליט לעזוב, אני נשארתי והתמודדתי, ואמרתי לו, אבל אני לא יכול לעשות זה לדוד לוי. אני לא יכול להיות, והייתי נבחר, הייתי אז מנכ״ל, הייתי אז מנכ״ל בפעל הפייס, הייתי חזק יותר מכל אחד אחר, יכולתי להיבחר לרשימה בקלות, אבל החלטתי שאני לא יכול לעשות זה לדוד לוי, וכשהוא היה שר חוץ, בממשלתו של אהוד ברק, אני... לא היית איתו? לא רק שלא הייתי, אני... אנשיו של דוד לוי, אז, שהיו, שהלכו איתו, פעלו כנגדי. פעלו כנגדי, אבל דוד לוי כנגדי, התנגד, לא זוכר... דוד לוי עצמו, כן. אבל אנשיו, שבמשך שנים הייתי הדמות החזקה, אחת הדמויות החזקות כן. לדוד לוי, הדמויות שהלכו איתו למפלגת העבודה, לממשלת ברק, ישראל אחת קראו לזה? כן, נקמו בי, נקמו בי נקמות, נקמות אדירות. דוד לוי התנגד להליכה של ברק לקמפ דיוויד, נכון? כן, בוודאי שהוא התנגד. היה לנו הרבה מאוד דברים של התנגדויות. לרגע אחד לא פסקה אהבתי לדוד, לרגע אחד לא פסקו מערכות היחסים שלי איתו, אבל אנשיו של ברק ו... הייתה תקופה שהייתי קרוב מאוד גם להיות ברק, אבל בתקופה יותר מאוחרת, כשהוא היה ראש מפלגת העבודה, וניסינו לחבר את אהוד אולמרט ואת ברק, אבל במונחים ציונים. אבל אנשי, אני רוצה להגיד לך, שאנשי ברק ואנשי לוי, הם שחיסלו לי את הקריירה הציבורית. בוא, אי אפשר לקחת את זה בידיים. אני עזבתי את מפעל הפיס, בגלל אנשי ברק ואנשי דוד לוי. תמיד האנשים של, זה כמו ב... אבל... זה כמו בקרב בין אשכנזי לברק. אני לא הלכתי להתקרבן. אני לא הלכתי להתקרבן. אני פשוט הלכתי והסתכלתי ואמרתי, אני מבין. ויצאתי מהחיים הציבוריים. לגמרי. תגיד, אבל אני מחזיר אותך לתחילת ה... אז אל תגיד לי, אז אני... למה הגענו לחרה הזה? הגענו, לא משנה. אני הייתי עכשיו ב... דיברתי עם האנשים האלה, דיברתי עם הקצין הזה, עם הקצין הזה, ואמרתי לו שבמזנון הכנסת היום, כשאני עובר שם... אזובי הקיר. זה פחות מאזובי הקיר. ולשבת לשיחה עם מישהו שהיה ראש ממשלה, כמו יאיר לפיד, זה לשבת עם בן אדם באמת, מבלי לפגוע, רק גרה בשנקין, שותה בקפה תמר, זה בעצם עולם המושגים שלו. זה עולם מושגים שאני חושב כל פעם, אני יכולתי להחליף שיחה כזו עם דוד לוי, איש ספר מעמיק, עם מודעי, עם משה ניסים. ואני גאה שהייתי ילד... אבא שלו היה איש אשכולות. שמי? של יאיר לפיד. מה זה קשור? לא, אני אומר, למה הלכת רחוק? אפשר ללכת לאבא שלו. כן, אבא שלו היה מאוד אינטליגנטי. אבא שלו, תומי, משם גם הכיר החברות שלו, אבא שלו, כשמונה להיות יושב ראש רשות השידור, אז עבדך הנאמן,
היה מנכ״ל השלטון המקומי. אתה יודע את זה? כן. וטומי לפיד, הייתי ילד, בא ללשכה שלי, וישב איתי, והיו לנו שיחות עמוקות, כי הוא היה תמיד בא לבית העיתונאים שם, ליד בית מפעל הפיס, והייתי יורד, והייתי יושב איתו, מעמיק, לעומת הגרה בשנקין שותה בקפה תמר. אתה יודע מאיפה אני יודע עליך את כל הפרטים האלה? מאיפה אתה יודע עליי, באמת? כי היה לנו אז חבר משותף מאוד קרוב. מי זה? רון קופמן. אני מדבר עליך כל הזמן. כן, רון קופמן היה בחבורה. הוא אומר עליך דברים טובים, בניגוד לעכשיו. אני חושב שגם היום הוא יודע, היום שהוא עובד במקום אחר. רון קופמן היה יושב במשרדים שלנו. היה יושב בשנקין, שותה בקפה תמר. היה מעריץ את האדמה. גם אני הייתי יושב ב... אני הייתי גם שותה בקפה תמר. אני זוכר, נו. הייתי שותה. הייתי יושב שם קופמן גם. אני חייתי תל אביב, אני חי את תל אביב. אז אתה יודע, אבא שלו, אמרת את טומי לפיד, אבא שלו באמת היה איש אשכולות, היה משחק שחמט שם בבית העיתונאים, ומה עולם המושגים של יאיר? חרות! חרות! זה עולם המושגים שלו. רון קופמן היה חבר טוב שלה, זה חברה טובה שלנו מראש פינה. כן, הייתה כתבת בחדשות. ארזה, לא, אחותה הייתה כתבת בחדשות. ארזה, והם היו שם חבורה שלמה. היו ימים יפים, מה אני אגיד לך? אי אפשר להגיד שלא. היא הייתה דוברת אז של דן מרידור, אז היינו אפילו יריבים, אבל יריבים חזקים. כן, אבל תשמע, אני חושב, עבורים לבוכבוט, לקחתי אותך לפודקאסט בסוף, אתה מבין? אתה מבין. אנחנו נעשה את זה, אבל לפני שעבורים לבוכבוט, אני רוצה להגיד שאחרי כל האופטימיות... אולי בספר. אחרי כל... מה אתה חושב, שאולי קנו את הספר שלי כמו את... אומרים שחברנו, אלדד יניב, מישהו קנה את הספר שלו, שלא התפרסם. אז אני לא בטוח שאת הספר שלי יקנו, בלי שהתפרסם. כי אני לא אלכלך על אף אחד. לא, אבל אני... יש לי הרבה סודות מדיניים. אבל אני אמרתי לך, מתי... ממטולה אמרו לי, לא מראש פינה, ממטולה. לפי, אתה יודע, הייתי בטבריה לפני איזה כמה שנים, ובכניסה לטבריה פתאום ראיתי פוסטר ענק שלך. תקשיב. ואז הבנתי במה מדובר. אבל מה שאני רוצה, לפני שאנחנו עוברים לבוכבוט, אני רק רוצה לסכם את לנעול את השיחה שלנו. אתה באת עם אופטימיות, אבל מצד שני, אנחנו לא למדנו כלום השבעה באוקטובר, מתווכחים על תקסים. לא, אני חייב להגיד לך. זה נראה רע. אני חייב להגיד לך שזה הולך בעיניי אחרי היום. כן, זה הולך לתקימון יותר טוב. הולך למקום הרבה יותר טוב. אבל אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. אנחנו נהרוס את נאום השניצל של יאיר לפיד למקום אחר. אבל אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. ערב טוב לך, דוקטור אמיר בוכבוט. חבל שהזמנו אותך, כי יכולנו להמשיך לדבר, אבל אנחנו באת כבר על הגב. קטעת לו את הפודקאסט. אתה יודע מה עצוב? אתם ישבתם בקפה תמר, אני ישבתי בקפה פטפוט. ואיפה, בבאר שבע? שנה של תומר דודיאן בחוב הרצה בבאר שבע. מה הבעיה? מה הבעיה? אני מתגאה בזה, לא. מה הבושה? מה הבושה בזה? לא, שמחתי לגלות שברדוגו הוא חלק מהבוהמה, לא יודעת. ברור. אני לא חלק... תשמע, בוא אני אגיד לך. חביבי, אתה אמרת שישבת בקפה תמר. והרבה. בוא לה, אתה לא מבין. אתה רוצה שאני אגיד לך משהו? בשחצנות? אני אגיד לך משהו בשחצנות. אני גאה שישבתי בקפה פטפוט. אבל אתה לא מבין שהשיר גר בשנקין שותה בקפה תמר זה עליו? לא, זה גרה בשנקין. אפשר להגיד עליי, אפשר להגיד עליי הכל, אבל אני... מישהו קרא לך את המסכה ברדוגו? קפה תמר ברדוגו? אני אגיד לך את האמת, אני אגיד לך את האמת, בוכבוט, אתה יודע מה אני מרגיש אצלי טוב? אף אחד לא קורא, אני מספר על עצמי. רק על עצמי לספר, ידעתי, אף אחד לא גילה את זה עליי. אני סיפרתי רק אני הוצאתי לך את זה. אתה יודע שאם מוציאים את מגילת היסוד של תיאטרון הקאמרי בתל אביב, אני זה שחתום עליו? אתה יודע את זה? אתה יודע שאת עולם התרבות בתל אביב עם כל התיאטראות, אני חתום על זה? איזה שעוד כמה דברים. אבל תראה, אדון בוכבוט, חברי הטוב, דוקטור בוכבוט, שאלה, תגיד, עוד מינוי עושה היום הרמטכ"ל, ושר הביטחון, וככה בחווה דוחף לנו, ויש לי איזה חבר שכותב לי, וואלה, מתחילים לעבוד שם על העניין ההומניטרי בעזה, ואמרתי להם, לא, חכו לארבע וחצי, דוקטור בוכבוט יסביר לנו מה העניין.
העניין הוא, זה שהם, בוא נתחיל הפוך. ראש מאמץ הומניטרי ברצועה. הוא גם חטף היום, לפני שאתה מתחיל, הוא גם חטף היום חזק בניר עוז, מהתושבים קראתי. על פניו, כשאתה ממנה את התפקיד הזה, ואתה רוצה לרכז מאמץ אזרחי, אז כל עוד המאמץ המרכזי הוא המאמץ המבצעי, שים את זה בפיקוד, שים את זה בפיקוד דרום. אומרים לו החבר'ה במתכן, לא שהוא מתייעץ, כן, להערכתי בזמן האחרון הרמתכן מאוד ריכוזי, מאוד מאוד ריכוזי, אפילו ביחס לשר הביטחון יואב גלנט. ואז מה שהוא עושה, הוא לא רק משנמך את תפקיד הראש, את הרמתק עזה, הראש מנהלת הקישור של צהל ברצועת עזה, לא רק שהוא משנמך אותו, זה קצת מדגת אלוף משנה, אלא הוא שם מישהו מעל, שם אותו במתאם פעולות הממשלה בשטחים. עכשיו לך תסתנחרן בין המאמץ המבצעי של פיקוד דרום לבין המאמץ המטכלי. הרי כשאתה רצית לסנחרן בין המאמץ של מה הוא רוצה לעשות? מה הוא רוצה לעשות? ריכוזיות? ריכוזיות, ובעצם... ריכוזיות? אבל אני אגיד לך מה אני הבנתי... ביורוקרטיה, אז תתערבו לי. אבל אני אגיד לך מה אני הבנתי ברשותך, כי המוח שלי הוא לא מוח כמו שלך, לי יש מוח שאני חושב שהוא פוליטי-מדיני. בעצם אומר הרמטכ"ל, אני הודעתי לממשלה שעל גופתי המתה אתם תעשו שלטון צבאי בעזה, ואני מתנגד לסיוע הומניטרי של צה"ל לעזה. אני מעדיף שימשיך המצב הנוכחי, אני לא אפיל את זה על הרמטכ"ל, אבל אני אגיד שהמצב הנוכחי משאיר את חיזוק החמאס ששולט על המסעיות, וכדי שאתם לא תעשו את זה, אני בעצה אחד עם יואב גלנט, אמנה מישהו וכך אני אשלוט שאתם לא תעשו איזשהו חלילה מבחינתי שלטון צבאי בעזה. רגע, רגע. הניתוח שלי נכון? כל זה כדי למנוע את השלטון הצבאי, כן, מה שגלנט, כן, לא רוצה. גלנט? לא, גלנט אמר את זה מסיבה עיתונאים. גלנט רוצה את זה. לא, אמר את זה. גלנט לא רוצה. לא רוצה. ביבי, סמוטריץ' רוצה. גלנט לא רוצה. אני צודק, דוקטור בוחבוט? אחד כן, שתיים... אז פרט והסבר, קח את זה לצדדים הצבאיים. אומרים לו בפיקוד דרום, אומרים לו במטה הכללי, מתנגדים לזה. הרי מה אומרים לו? כשאתה היית מפקד פיקוד דרום, ורצית לרכז מאמץ אזרחי, ביקשת שזה יהיה תחת פיקוד דרום, אז מה קרה כשאתה רמטכ"ל, אתה רוצה את זה בקומה העליונה, בדרך אגב, תראה, מבלי להחתיא את הקצין המדובר, מדובר בקצין איכותי מאוד, עתיר זכויות, בחור סופר רציני, עוד פעם ארצי שם קצין בפוזיציה להחתיא אותו. יש לך רמטק, יש לך קצינים בפיקוד דרום. מה זה רמטק? מה זה רמטק? רמטק זה ראש, זה ראש מנהלת הקישור של צה"ל ברצועת עזה, קצין מדרגת אלוף משנה. ואתה יודע, הרכבת נוסעת סביב אותה עננה של קונספציה, אוקיי? מבלי להציג תחקיר שמתאם פעולות הממשלה בשטחים, מבלי להציג תחקירים של שאר הפיקודים, שום דבר. גם היום אני שומע ריקושטים מאזור נחלו שמתחו עליו ביקורת, אני לא רוצה להיכנס לתוך הכל, אני לא בקיא בכולה, אבל אני שומע את הביקורת עליו. תקשיב, כאילו הרכבת נוסעת, ושום דבר לא קורה. ואיפה, אתה יודע כמה קצינים מחכים למינויים, והוא עכשיו בזה הוא מתעסק? אז בעצם, בעצם כל מה שהוא עושה... עושה מה שהוא רוצה. לא, בעצם כל מה שהוא עושה, מאלוף בילדק... הוא עושה מה שהוא רוצה. כן, אבל הוא עושה מה שהוא רוצה, ומה שהוא רוצה זה לקבוע את הנרטיב, את הסיפור של הוועדות האחרות, ואת הנרטיב של צה"ל? אחד כן, שתיים, צדקת באומרך שהוא רוצה לצמצם סוג של שלטון. תראה, בסוף רמת העצימות יורדת, בעודנו מדברים, ראש הממשלה מוציא הודעה על כך שהוא ביקר היום בגבול הצפון, מסר לחיזבאללה, מסר לצבא, על ככל הנראה שינוי מרכז הכובד. אולי, בוא נשמע. אני אמרתי בהתחלה, ולהגו לי שתהיה פעולת מנע, להגו לי. אמרתי השבוע, ועוד פעם להגו לי, הייתי היחיד שכשנתניהו אומר לו סוף פסוק, שאפילו יקפוץ עד מחר יואב גלנט, זה לא סוף פסוק, הפעולה בלבנון תמשיך עד שצהל תושבים יחזרו לבתיהם, והפעולה הזאת והאמירה הזאת של נתניהו היום מצלימה. אם אנחנו לא הולכים לשלטון צבאי אזרחי בעזה, אז למה אנחנו הולכים? אז זאת שאלה שצריך להפנות לארצי. ארצי, לפי דעתי, הרמטכ"ל מנסה לכפות פה סוג של תהליך. אבל לא, אבל ביבי קובע, לא ארצי, לאן אנחנו הולכים? דורון, בסוף הרמטכ"ל מנצל חולשה בלשון המעטה, גם של ראש הממשלה בנימין נתניהו וגם של שר הביטחון יואב גלנט. זה דבר אחד. דבר שני, סתם לדוגמה, כשאני מדבר היום עם קצינים בכירים, מדברים לדוגמה, כך דוגמה,
מה קורה עם ראש אקה, אלוף ג'ני וסור? למה הוא לא מדבר איתו לתפקיד הבא? האם הוא מסמן את הדרך? עזוב אחד רגע עכשיו את התפקידים בצהל. אני רוצה ללכת על הצד היותר פוליטי של המציאות שהם רוצים לייצר פה. הוא לא מדבר איתו, כי כרגע הוא לא עונה לו על הצורך מסוים. בינדר עונה לו, והמינוי היום עונה לו. לאיפה פוליטי? צבא הקומטה התכוונת? ברור. תגיד, הוא לא חשב להתפטר אחרי המחדל של השבעה באוקטובר? להערכתי לא. להערכתי הוא מתכוון להמשיך עד הסוף. אני חשבת להבנתי זה מה שהולך לקרות פה. לשאלתך ברדוגו, תראה, רמת העצימות של הלחימה תרד. תראה מה קורה באוגדה 252. היום חיילים מתלוננים כבר ימים, הם מתלוננים על כך שאין להם סיוע אווירי וסיוע ארטילרי מספק. אז אם אתה מצמצם את הלחימה, תרד את כוחות. ואחד, שתיים, אם אתה מרד את כוחות, בוא תצהיר את זה לציבור. בוא תסיט כוחות צפונה. זאת אומרת, מצד אחד רוצים כן לממש הלכה למעשה את שלב ג' של הלחימה, בעוד לא ברור מה קורה עם העסקה, והוא כנראה מאוד מאוד חושש שבמציאות הנוכחית מישהו פה ינסה לכפות שלטון צבאי, שאפשר לדבר עכשיו בעד ונגד שעות, זה לא הזמן, אין לנו זמן לזה, אבל זה בדיוק מה שהוא מנסה לעשות, ויש על זה ביקורת, חשוב שתבין, יש על זה ביקורת במטה הכללי, ההחלטות שלו לא מתקבלות בקונצנזוס, הם שניות במחלוקת. תגיד, אתה אומר... ובעיניי הוא עושה טעות שהוא לא מרחיב את הליך קבלת, לא מערב עוד אלופים, לא שומע עוד דעות. את מי זה מעניין שבמטה הכללי, לא ראיתי אף אחד מהמטה הכללי קם ומדבר, אפילו שהם מדליפים, אבל לא ראיתי אחד שקם ומדבר, ומותר להם לדבר. מסכים? בוא נגיד ככה הם מדברים, רק לא בצורה ישירה. אז הם לא מדברים, אז הם לא מדברים. הם לא, מסכים איתך. תגיד, אני רוצה לשאול אותך, הזכרת את הסור, תכף דורון ניקח את המיקרופון, ראיתי תמונה שרצה, וואו, תחיית המתים, יואב גלנט ובצלאל סמוטריץ' יחד עם יניב הסור מבקרים בבסיס כיסופים. עצור. מה, יואב גלנט עכשיו המשיחיות של, של בצלאל מתאימה לו, או שהוא מריח את ריח הביתה החוצה? אחד עצוב. נסביר לך למה עצוב. למה? אוקיי, בסדר, חילקתם מענקים ראויים מאוד, כמעט 400 מיליון שקל לחיילי המילואים. תגיד, מה עם מודל שירות הקבע? תגיד, מה עם התוכנית הרב שנתית? תגיד, מה עם הצבא שרוצה לגדול? תגיד, מה עם האסטרטגיה? מה עם הוועדה שבראשה עומד נגש? כל כך הרבה דברים בוערים, יש להם כל כך הרבה מחלוקות. על זה עכשיו באתם כאילו לגזור קופון, הנה נתנו כסף למילואים נקיים. חבר, בואו נתקדם. אנחנו במלחמה. הימים עלינו לא פסקו. בעיני התמונה הזו נועדה להסיט את תשומת הלב מהדברים העיקריים. תגיד, לא דיברנו... איפה משרתי הקבע? איפה חיילי הסנה? ולא דיברנו, כן, אבל... איפה המנהלה? בקצרה, כי אנחנו רוצים לדבר גם ביהודה ושומרון. לא דיברנו מילה. אבל הנה אבל את המהות ברדוגו, זה הסתה של תשומת הלב. תגיד, אבל איך הם קיבלו... איך הם קיבלו את ההתקפה החריפה היום בקיבוץ נירוז? הרצי הלוי ופינקלמן. שקראו, מה זה למעשה? לא למעשה. בפועל, קראו להם להתפטר. בוא נתחיל מזה שאחד, אני לא יודע עד כמה זה באמת מרגש. לצערי הרב אני אומר את זה, כן? תבין, דרגי השטח מדברים על מה היא אחריות. יבוא היום קצין בבעד אחד, ישאל את המפקד הבכיר, תגיד, שאתה אומר אחריות, למה אתה מתכוון? מה זו אחריות? מה המשמעות שלה? משמעות שלה, כן, להגיד, אני אחראי. זה מילים שאין מאחוריהם שום דבר. מצופה מהרמטכ"ל לבוא ולהגיד, אני מתכוון להישאר בסוף התהליך. גם על זה אני אעריך אותו אם הוא יגיד את זה. תגיד שאתה רוצה להישאר עד סוף הכהונה. תגיד שאתה רוצה להישאר עוד שנה. אתה רוצה להישאר עוד חודש. תגיד את זה. בקטן קטן. אנחנו באמת נסתתר. הזמן שלנו עזל. בוא נדבר על יהודה ושומרון. לא, לא, לא. מאיפה שואב הרצי הלוי את כוחו? מהחולשה של גלנט והחולשה של ביבי. תודה רבה לך, דוקטור אמיר בוחבוט. תודה. ותזכור, אני ישבתי בבית קפה פטפוט, לא בקפה תמר. בסדר? זה חשוב לי. פטפוט. תודה. יאללה, תודה רבה. אנחנו נפטפט על הפטפוט של קפה תמר. סיימנו חצי שעה ראשונה? הנה.